ברוכים הבאים לבין התוויות, הפודקאסט שבו אנחנו יוצאים למסע מרתק בדרכי היין, לפגוש את יינות האגדי, יקבים יוצאים מן הכלל, ואת האנשים שאחראים על הקסם בכוסות שלנו. אני פיטר שוורץ, ובפרק הזה אנחנו הולכים להמשיך את ההיכרות עם תארי היין המוערכים ביותר. אם בחלק א' של הפרק הכפול, שיצא במקביל, צללנו לעומק של המאסטר וויין, הפעם אנחנו עוברים מעולם הלימוד אל הפלור של המסעדה. אם המאסטר וויין הוא הדוקטורט של תעשיית היין, אז מאסטר סומליה הוא ספורטאי תחת אורות המסנוורים. בפרק מקביל דיברנו על האינטנסיביות של הבחינות מאסטר וויין. אז בפרק הזה אנחנו עוברים מעולם הלימודי אל הפלור המסעדה. דמיינו שאתם עומדים בחלל רשמי. אתם לובשים חליפה חדה, מחזיקים מגש כסף, וכל תנועה שלכם נבחנת על ידי 3 מהמומחים המאיימים ביותר בעולם היין. אתם לא רק מזהים יין מהריח, אתם מופיעים. אתם פותחים בקבוק שמפניה מבציר עתיק, תוך כדי מענה על שאלות על סוג קרקע של הכפר זעיר בגרמניה. בכל זאת, תוך שמירה על אלגנטיות של רקדן בלט והריקוש של מנתח. אם המאסטר וויין עוסק במה ובלמה, המאסטר סומליה עוסק באיך. הוא איש של שירות ושואו. מאז הבחינה הראשונה בשנת 1969, רק 279 אנשים אי פעם הגיעו לפסגה הזאת. כדי להגיע לשם, לא פשוט ניגשים למבחן. שורדים מסלול מכשולים בין 4 רמות. הרמה הראשונה, Introductory Sommelier. המסע מתחיל עם תעודת Introductory. זהו מבחן הסיבולת של עולם השירות. קורס אינטנסיבי ומהיר בין יומיים שלאחריו מבחן. כאן פוגשים לראשונה את שיטת הטעימה הדדוקטיבית, עץ הלוגיקה הרשמי של הקורט לזיהוי יין. לומדים את היסודות הקורמות, עולם המשקאות החריפים, ואפילו סאקה ובירה. המטרה שלו אחד בלבד, להראות לכם עד כמה אתם לא יודעים. זהו רגע של הכניסה הרשמית לנבחרת אנשי היין. רמה שנייה, Certified Sommelier. ברגע שהכנסתם רגל בדלת, עוברים לרמה הבאה, Certified. בפעם הראשונה, נבחנים בטריאתלון שמגדיר את הקורט. מבחן הראשון, תיאוריה. מבחן כתוב המכסה את אזורי היין רחבי העולם, ממדינות הקלאסיות כמו צרפת, אוסטרליה, צ'ילי, למדינות הפחות מוכרות, לפחות אצלנו בישראל, כמו רומניה, בולגריה, הונגריה. יחד עם זאת, מתמודדים חייבים להתמצאות במשקאות חריפים, בירות, סאקה וקוקטיילים. מבחן השני, טעימה. טעימה עיוורת של 2 יינות ותיאור מושלם שלהם באמצעות הגריד של הטעימה. מבחן השלישי, שירות. הלב של קורט אוף מאסטרס, הדגמה של שירות מלא של המסעדה. מזיגה, הצגה, המלצה, הכל תחת עינו הבוחנת והלחוצה של הבוחן. זה כבר לא רק לדעת עובדות. השאלה היא, האם אתם מסוגלים לשמור על קור רוח, כאשר אורח, שבמקרה הוא מאסטר סומליה, מנסה להכשיל אתכם עם שאלות קשות. זו בחינה שאני השתתפתי בה לאחרונה, ומה אני יכול לומר עליה? כן, צריך להיות מקצועי מאוד בשירות. בעל ידע רחב ביין ואלכוהול כדי לעבור אותה. בנוסף, לזהות לפחות יין אחד בטעימה עיוורת. שער המעבר הרגיל לבחינת Certified נע סביב 50-60%. אבל בקורס שלי הוא עמד על 30% בלבד. רמה שלישית, Advanced Sommelier. כאן אנחנו נכנסים לטריטוריה של המיני מאסטר. רמת Advanced היא מרתון של 5 ימים, ששיעור המעבר צונח משמעותית. לעתים רק 25% מהמתמודדים מצליחים לעבור. בשלב הזה כבר לא מספיק להכיר אזורים. צריך להכיר יצרנים, בצירים,
חוקים מדויקים של הפלסיונים נידחים, הטעימה העיוורת עולה ל6 יינות ב-25 דקות. ובחינת השירות הופכת למשחק תפקידים בלחץ גבוה, שבו ייתכן ותידרשו להגיש את היין מתיישן בדיקנטר, תוך כדי על ההמלצה להתאמות יין לתפריט מורכב, ואז מגיעה הפסגה. דיפלומת מאסטר סומיליה. הבחינה הזו היא כל כך קשה שהיא עמדה במרכז הסרט התיעודי המפורסם, סום. שיעור המעבר בבחינה 3-5%. בשונה מהמאסטר וויין, מבחן התיאוריה הסופי כאן הוא בעל פה בלבד. אתם עומדים מול הפאנל של מאסטרים והם ליטרלי יורים שאלות בקצב של מקלה. ויש לכם שניות לענות. אין זמן לחשוב, רק לדעת. חלק השני, טעימה. זה חלק האגדי. 6 יינות, 25 דקות. עליכם לזהות את הזן, מדינה, מחוז, הבציר, ולתאר את היין בצורה מושלמת. אם קראתם לבורדו 2018-2017, ייתכן שתיכשלו. ולבסוף, השירות המעשי. זהו מבחן העל של ה-Grace Under Pressure. אתם ממוקמים בתרחיש של מסעדה מדומה. המאסטרים משחקים אורחים תובנים, ולעיתים אפילו הם משחקים אורחים לא נעימים. הם עשויים להחזיר יין, לבקש קוקטייל שמעולם לא שמעתם עליו, או לדרוש התאמת יין למאכל שהוא בכלל לא אכיל, או מנה שהם המציאו תוך כדי הבחינה. אתם חייבים להישאר מקצועיים ומקסימים. אתם נבחנים על האנרגיה שלכם, על האלגנטיות, על היכולת למכור ועל הידע. הסטטיסטיקה האכזרית. יש לכם 3 שנים לעבור את 3 חלקי המבחן. אם עברתם תיאוריה וטעימה, אך נכשלתם בשירות 3 שנים ברציפות, כל ההתקדמות נמחקת. אתם חוזרים להתחיל את רמת המאסטר מההתחלה. זו מלחמת התשה פסיכולוגית. אז למה אנשים מעמידים את עצמם בתהליך הזה? משום שתואר מאסטר סומליה מייצג את הגשר בין המרתף לאורח. בעוד המאסטר וויין נמצא לעתים בין החביות יין לבין המשרד, המאסטר סומליה נמצא בקו החזית. הם אנשים שהופכים בקבוק מיץ ענבים מוצס לזיכרון של פעם בחיים עבור סועד. למרות שעדיין אין מאסטר סומליה ישראלי, יש אנשים שהתחילו את הלימודים למסלול הזה. בערך 10 אנשים הם בעלי תואר אינטרודקטורי, 7 בעלי תואר Certified, ו1 בעל תואר Advanced. איך תזהו אותם? בפעם הבאה שאתם במסעדה בישראל או בכל מקום אחר, וסומליה ניגש לשולחן שלכם, חפשו את הסיכה על החליפה שלו, בין אם זו מתכת הפשוטה של הרמה הראשונה, ובין אם אדום זהב היוקרתי של המאסטר, היא מייצגת אדם שבחר להתייחס לאירוח כאל ספורט תחרותי ברמה הגבוהה ביותר. אני פיטר שוורץ, וזה היה בין התוויות. אם הגעתם לכאן ישירות ולא הזנתם לחלק א' שבו דיברנו על המאסטר וויין, לא לפספס חברים, הוא מחכה לכם כבר עכשיו. אם אהבתם, אל תשכחו לעקוב. המשיכו לטעום, המשיכו להסתקרן, ונתראה בשבוע הבא. אנחנו נחזור שוב לחבל ארץ הכי קסום בצרפת, ונדבר על איך נשים מבריקות לאחר המשבר הכי קשה בחיים שלהם, הצליחו להשפיע על המשקה שכולנו אוהבים. שמפניה. לחיים חברים. נשתמע.